ברוכים הבאים לכנס. נרגשים לראות אתכם כל שנה את הקהילה הזאת. זה מה יהיה היום בכנס? 11 הרצאות של אנשים שונים, ארגונים שונים, בשלבים שונים של יישום, חלק בהתחלה, חלק הרבה אחרי שהם בשלב של עצמאות, איך לדבר עם ההנהלה הבחירה ולשכנע אותה, ואם זה איך לעבוד, ואם זה איך לעשות את הקואוצ'ינג והמנטורינג. אני כן יכול להגיד לך שהמנכ״ל אומר לי ולכל מי שמוכן לשמוע, שאם לפני שנתיים הוא היה מסתובב ושומע מאותם לקוחות שדיברנו, כמה לא טוב וכמה צריך לעשות יותר, וכמה לא יחתמו איתנו חוזים, וכמה האיכות שלנו לא במקום, הוא הפסיק לשמוע את זה. והוא היום יכול להביא עסקים הרבה יותר בנחת, ואומרים לו, המקום הזה, מקום טוב, שמור עליו. זה מנוף ענק לעסקים. יהיה לנו נציגים מעולם הפייננס, שמתעסקים עם פינטק, שיספרו על התמה של לין בסביבה כזאת. לקחנו את תורת הלין, וככה יותר מתאימה במהות שלה, באמת לתחום הלוגיסטי-תעשייתי, וניסינו לזקק את הדברים שהרגשנו שהם הכי מתאימים לנו, ובאמת בתוכניות עבודה שעשינו להשנה, היה כבר קצת מכות עם הסמנכלים, איזה תהליך ייכנס השנה לתוך הדבר הזה, כי הבינו שבאמת יש כאן ערך מאוד מאוד גדול לעבודה של כל אגף. קאטי פורמן שתדבר על איך מטמיעים לין בהלסקר. Lean, or the Virginia Mason Production System, is the way that you design safe systems and apply to healthcare to change our culture to one of celebration and recognition. אז עכשיו אני אעבור ל-Innovate like a Lean Startup. Innovate like Lean Startup מדבר על שילוב של היתרונות האלה. להכניס סטארט-אפ לתוך ארגון בוגר. לין אנחנו יודעים, ודיברנו על האג'ייל, שזה אותו קונספט בסביבת פיתוח, ודיברנו על הלין סטארט-אפ, אבל בעצם דיברתי על משהו אחר לגמרי. דיברתי על מצוינות. אם אתה מבין מה זה מצוינות, איך אני כבן אדם, איך אני כמנהל, איך אני כארגון נראה, מי אני ומה אני כשאני מצוין, אתם תראו איך די בקלות זה מתאים ומשתרשר ומשתלב בכל דבר בארגון. עשינו שגרה, והשגרה הזאת היא שולחן עגול. שלושה דיונים של שולחנות עגולים, שבה בעצם תהיה החלפת דעות הרבה יותר מובנית. מעבר לזה, תסתובבו, תהנו, תיצרו קשרים, תיצרו חברים ותפיקו ערך. התכנים מרתקים, אני לומדת המון. והכי הכי חשוב, גם מכירה את כל האנשים שעוסקים בתחום שלי בארץ. בכל מרצה לקחתי איזשהו זיק קטן של רעיון שאני יכול ליישם אותו אצלי בבית. הגעתי לשאוב עוד מידע, לקבל עוד מידע, לראות ארגונים אחרים איך הם פועלים. מה שהפתיע אותי בעיקר זה לראות שבעצם התורה הזו של הלין יכולה להיות מיושמת לא רק במפעלים כמו שאני עובדת בהם, אפשר ליישם את זה בבית, אפשר ליישם במפעלים שהם לא תעשייתיים, אפשר ליישם בכל מקום, והתועלות הן פשוט מדהימות. מצוינות זה ג'אגלינג בעצם, ואנחנו נוכיח לכם את זה בשי הצנוע שתקבלו בדרך החוצה. כל מה שנשאר זה להירשם לכנס הרביעי. אז תודה רבה שבאתם, ונתראה.